ואתה ורחמי הרבים שלח ידך על ידי, על ידי מלאכי הקדושים נשמה קדושה וטהורה לשלום דב בל בן מיכאל הנימול אתה לשמוע הגדול ושיהיה ליבו פתוח כפתחו של אולם ותוירתך הוא הקדושה ללמוד ולומד לשמור ולעשות ותן לו אריכות ימים ושנים חיים של יראת חטא חיים של עושר וכבוד ושתמלא משאלות ליבו לטובה אמן כן יהי רצון מי שברחבותינו אברהם יצחק יעקב משה אברהם דוד שלמה הוא יברך את הילד ערך הנימול שלום דב בר בן סלי בעבור שמיכאל ושלום ייתן בלי נדר בעבורו לצדקה לביקור חולים ושכר זה הקדוש ברוך הוא ישלח לו מהרה רפואה שלמה בכל רמה ידעתה ושתגידה ויגדלהו לתורה ולחופה ולמעשים טובים ונאמר אמן אם את דב ומאז על דב ומאז על דב ושים את דב Come on.